טוב, תודה רבה. ערב טוב גם למאזיני גלי צהל. בואו נבחר להם כפיים. בשנת 2010, לקראת צאת מארז אלבומי המיטב שלי, פנה אליי המנהל האישי שלי הצעיר, דוד אפשטיין, ואמר, תשמע, עכשיו אנחנו נצא בסיבוב הופעות לקראת המיטב, והכיר לי שלושה מוזיקאים מופלאים. מאותו רגע שהכרתי אותם, המוזיקה שלי שודרגה לשיאים חדשים ממש. זה היה פשוט לא יאמן, כי פתאום אני עפתי למקום אחר, ומצאתי את עצמי עם חברים, הפכנו למעין להקה, ומעבר לנגינה המדהימה שכל אחד מהם הביא, כל אחד מהם הביא את נשמתו הגדולה, ויחד יצקו לתוך המוזיקה שלי ולעיבודים שנעשו ביחד את הנשמה שלהם, ובאמת, זה באמת הגיע מבחינתי לשיאים, לכולנו. כל הופעה שלנו זה חגיגה חד פעמית. הערב מצטרף לשלושת המוזיקאים האלה, גם מוזיקאי נוסף אדיר בפני עצמו, מנגן על החליטים. עכשיו אני אציג אותם שתדעו על מה מדובר ותוכלו להתכתב איתם. על הגיטרה עומרי אגמון! על הבאס אייל בזיק! על התופים רון אלמוג! ותוספת כוח איתמר גרוס על הקלידים. Yeah.
שום מקום.